ביוש, נסיכה שלי, הנכדה האהובה עליי ביותר. מזל טוב, שיהיה לך רק טוב, וכל מי שהלך ליבך. ושאני אזכה אינשאללה לראות אותך תחת לחופה. אמן ואמן. תצליחי בחיים, ושיהיה לך הכל רק טוב, רק טוב. גם אם אני אהיה בשמיים, אני אברך אותך. ילדה חמודה, מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה נחת, שתהי מאושרת כל החיים, ושיהיה לך הבחור הטוב ביותר בעולם, ותהני מכל רגע ממני ומסבתא רחלה. מה אני רוצה? אני אוהבת אותך, מאחלת לך המון הצלחה. אולי אני יכול לבקר אותך, סוף שבוע אני בעזוז קרוב אלייך לרפיח. שיהיה לך יום הולדת שמח, באמת אוהבים אותך, וחבל שתהיה פה איתנו לשמוח יחד עם עצמו, נשיקות מוטה. מאיה יקרה, אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב ליום הולדת, 19. שהשם יברך אותך, שהשם ישמח אותך, תמשיכי במילוי של התפקיד שלך כמו שצריך, אנחנו אוהבים ומעריכים ומאוד מתגעגעים. מאיוש, המון מזל טוב, את חסרה לנו המון, שיהיה לך רק חיים נפלאים, ומה שיבוא בהמשך יהיה עוד יותר טוב מעכשיו, ונשיקות וחיבוקים. ביי. מה יש שם סיפקן? המון מזל. מאחלת לך שתהני בהצלחה בקורס החדש. שיהיה לך כיף, שיהיה לך באמת, שיהיה לך רק טוב, ואהבה ואושר, ומה שבא לך, 2 מיליון. אהובה, המון מזל טוב, עד 120, בריאות, אושר, אהבה, תמשיכי לחייך, לצחוק וליהנות מהחיים כמו שאת תמיד עושה ויודעת. הצלחה בכל מה שתעשי, גם אם זה בצבא, גם אם זה יהיה אחרי, לא משנה מה, תמיד תשאפי הכי גבוה שאפשר ותצליחי בכל דבר שתעשי. טוב, ביום הולדתך תקלי הבאנו את יוסי ישר מגרמניה, בכוונה. לכבודך? כן, לפני שהם טסים לארצות הברית, אז המשך הרבה מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. תמשיכי להגן עלינו. כן. אנחנו גאים בך, אנחנו יודעים שאת עובדת קשה. ואנחנו סומכים עלייך, כל המדינה סומכת עלייך, וכמו שכל השנים וכל החיים תמיד נשמעת ועשית בדרך הכי טובה שאת יודעת לעשות, תמשיכי, ואנחנו כולנו רגועים, והעיקר שיהיה לך הרבה אושר ואהבה ונשיקות מאיתנו, מכל המשפחה, אוהבים אותך. אוהבים אותך. ביי מיקמיק. יאללה, סטפן, now. Trying to do something. Voilà, now I'm doing something. Don't believe to... It's a video, so I'm very happy that you are here. Very happy. You can stay a few days if you want. We got rooms. And tomorrow we can go to a yam. היי מייצ'וב, נסיכה קטנה, שיהיה לך המון מזל טוב, אנחנו נורא אוהבים אותך, שיהיה לך בהצלחה בתפקיד החדש, שיהיה לך המון בריאות, אושר ואושר. אנחנו מאוד מתגעגעים אלייך, הרבה זמן שלא ראינו אותך. אתה להוסיף משהו? בוודאי. הרבה מזל טוב נשמה שלי, אוהבת אותך מכל הלב, שיהיה לך רק טוב אמן, ושתצליחי בתפקיד, ושיהיה לך הכי כיף, וכל משאלות ליבך שיתגשמו. אוהבים אותך. אמן. מה יש כקטנה מתוקה שלי? שיהיה לך מלא מזל טוב. היום את בת 19, כאילו נולדת רק אתמול. שכל מה שתעשי ומה שתרצי שיתגשם. אוהבת אותך, שיהיה לך בהצלחה בקורס פיקוד, תהני מכל רגע, תחווי את כל החוויות, הכל בקלות, שהלב שלך יהיה מלא שמחה ואהבה, כמו שאת יודעת להעניק ככה שיעניקו לך. אני אוהבת אותך הכי בעולם, מתה עלייך, משוגעת עלייך, למרות שאת משגעת אותי לפעמים, אבל לא נורא, התרגלתי, אוהבת אותך מכל הלב, ועכשיו תהני ממה שאנחנו שולחים לך.